אני בחוויה שלי, גם כשהתחלתי לתרגל מדיטציה, הגעתי למצב מאוד פרדוקסלי, כן? הגעתי למצב שאני יושב במדיטציה, ואני מרגיש כאילו שאני לא עושה מדיטציה, כי אם אני עושה, מה קורה פה בעצם? חוויתי שמשהו עושה אותי, אוקיי? אוקיי. וזה ערער אותי מאוד, כי אמרתי, רגע, אם משהו עושה אותי, אז אולי אני זה בכלל, אולי אני האמיתי, זה המשהו הזה בכלל שעושה אותי, והדבר הזה שאני חושב שהוא אני, סתם זה הקרנה. כאילו, אולי הכל פה אחר כך מה שאני חושב, כן? אוקיי. ושם קרה משהו, שם התפרק איזה משהו, שם הייתה איזה חוויה, כי הפרדוקס הזה, כשאתה מנסה להכיל אותו, אתה לא יכול להכיל אותו. רגע, קודם כל זה לא פרדוקס, למה זה פרדוקס? כי איך אתה חווה את עצמך בתור משהו, כשלמעשה אתה משהו אחר שיוצר את המשהו הזה? למה לא? כמו חלום. אני גם מהו וגם זה. תלוי מאיפה מסתכלים. כן, אבל איך אתה מבין את זה? איך אתה מכיל את הדבר הזה? אני מבין את זה, מה? אני אסביר את זה, אבל אני לא יודע. אוקיי, אבל... כלומר, כמו חלום. כן, הבנתי, ואז מה גילית? כמו חלום, כמו אשליה, בסדר, אבל... ואז אני גיליתי שאני הוא, נגיד. אוקיי, ואז? מה היה אז? בחוויה? זהו, זה גרם לי... זה עזר לי להרפות. כי כשאתה מגיע לפרדוקס... מכל, מהכל. אבל אותי, אני מבין, אבל אותי זה לא סיפק. כי אני רציתי... מה רציתי? 100%. אני הבנתי שגם אם אני הוא, אני עדיין בבעיה, לא משנה מי אני. זה לא הבנה, כי אתה לא יכול להבין שאתה גם הוא וגם זה בו זמנית, כי אתה יכול להיות בשני מקומות בו זמנית. אין בעיה, הבנתי שאני רק הוא. בסדר? אבל זה לא... ועדיין הייתי בבעיה. אוקיי. רגע, למה אתה אומר לא נכון? אני אומר לך שאני בחוויה שלי חוויתי שאני רק הוא, וזה עדיין סיפק אותי. אני סיפרתי לך על החוויה האישית שלי, ואתה בא ואומר לי, אני הבנתי. אוקיי, אז אתה לקחת את זה למקום האישי שלך. למעשה אני דיברתי... לא, אני גם הייתי בחוויה כזאת. אני הייתי בחוויה שהכל קורה בתוכי, ושאני מהווה, מחייב ומקיים את כל הבריאה כולה, ושאני אלוהים יחודו בעצמו, ושאני הישות, כי אם אני הראשון שהווה אותי, אז אני ההוויה עצמה, ואני הווה את המציאות, וגם אליעד וכל שאר האנשים, זה רק ביטויים שלי, וחוויתי את זה באמת. אני באמת חוויתי את זה. וגם זה לא סיפק אותי. שוב, בחוויה הזאת, שאני כך וכך וכך, עדיין יש שם איזה סיפור. אני מדבר על חוויה שאין בה סיפור. אין בה סיפור ואין מי שיספר את הסיפור. למה? אבל אם אני היוצר של המציאות, למה? אבל אתה דיברת משהו ספציפי. יש איזשהו מרחב שאתה עובר עם הלוגיקה, עם ההבנה, ושם הלוגיקה מפסיקה. אין יותר הבנה, יש רק חוויה שאני לא מסכים איתך. בסדר, אני מדבר על מה שאני חוויתי. אני אגיד לך למה לא מסכים, כי מבחינתי, כשבן אדם לא מבין משהו, הוא אומר זה מעבר ללוגיקה. זה לא מעבר ללוגיקה, זה לא סותר שום דבר לוגי. אם זה היה פשוט ולוגי, אז היית כותב שתי מילים, מסביר את זה, וזהו, היית כותב 4 ספרים ו-80,000 הרצאות, היית פשוט אומר את זה במשפט אחד, ושם זה אני אמרתי, רק לא הבינו, הסברתי עוד פעם. תראה, כמה ספרים צריך לכתוב כדי להסביר לקיר לזוז שמאלה? יפה, אז זה מה שאני אומר, הסיבה שכתבתי כל כך הרבה, נכון, הסיבה שכתבתי כל כך הרבה ספרים זה כי אני לא סגור אם זה קיר או בן אדם. לפעמים אני אומר זה קיר, ואז למה לא כתבתי יותר? לא, זה קיר, זה לא, מה? בסדר. זה בן אדם. אבל למה לכתוב הרבה? למה לכתוב פעם אחת? יבין, יבין, לא יבין, מה אכפת לך? בסדר, צריך משהו לעשות בזמן הפנוי, לא? קיצר, אוקיי, תמשיך עם מה שרצית, מה שזה, אם אני זוכר. מה אתה רצית לשאול? יש לי, אני עזר, רציתי לראות מה אתה יכול לעזור לי עם הרצון הזה. נו? יש לי רצון, שמבחינתי כל המצבים שיהיו, שיש, כל המצבים שיש, מבחינתי אני רוצה להיות שלם איתם. זה 100% ואף על פי כן, גם לא להיות שלם איתם. אוקיי. שזה אומר להיות שלם איתם, גם אם הלא, להיות שלם גם אם הלא שלם. עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, האם זה אפשרי בכלל? אתה אומר, אני רוצה, האם זה אפשרי? הגיונית, זה לא אפשרי. רגשית, זה לא עוזר, אתה רוצה את זה. זה מה שאני רוצה. נכון, הנה, אני אומר לך, הגיונית אין אפשרות. אין אפשרות, זה לא שלם, איך תחשוב שזה שלם? אף על פי כן אתה רוצה את זה. רגע, אבל מה קורה עכשיו? איך זה שונה ממה שעכשיו קורה? הוא דיבר על המצב הרגיל. הוא אמר שהוא רוצה לחוות שלמות. הוא מבין שלא יכול להיות שלמות, ובכל זאת רוצה שלמות. מסקנה, אתה לא בטוח ב-100% שאין שלמות. אתה. אתה יכול להוביל אותי לשם? לא. אתה צריך ללכת לבד. כן, אם תתמיד תגיע יותר למפגשים, תקשיב, זה לא משנה כמה מפגשים אתה מגיע, סתם, זה כן משנה, כי זה גם עניין כמותי. משנה כמה אתה דוחף עוד. פוש, פוש, עוד, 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 עוד. בסדר, בסדר, זה דומה למה שאני אמרתי קודם, רק שאתה חידדת את זה, אתה רוצה את ההיפוך. אתה רוצה להגיד משהו? לא, אני רוצה להגיד שאני
מישהו רוצה לי משהו? כן, זה נקודה קטנה, אתה יכול לדבר עליה. דיברת עליה, אבל אני פשוט לא הבנתי את זה. אוקיי. החיבור בין מהות לצורה. החיבור. החיבור? מה מחבר אותה? מה מפריד? מחבר משהו אותה? אולי הם לא נפרדו אף פעם, איך אפשר לחבר דבר? זה רוצה. צריך להבין את זה באמת, זו שאלה מעניינת. טוב, בכל מקרה, אני בסיפור שלי... כן, תמשיך בסיפור. תראה, לפעמים... אבל עכשיו ענית לי, מה שהוא עכשיו ענה לי? מה? אמרת לי, תבוא למפגשים, תבוא למדיטציה. אתה, קוקו, קוקו. אתה לא היית פה, אתה לא מקשיב, אתה חרש. חרש. אני אמרתי לך, אל תבוא למפגשים, זה לא יעזור לך. זה מה שאמרתי. אמרתי שמה שעזור לך זה שתדחוף יותר. עכשיו, אתה אומר, אבל גם הוא אמר, תעשה יותר. נכון. אבל הוא, מה אמר תעשה יותר? את מה שאתה כבר עושה. אני אמרתי, תעשה יותר את מה שאתה לא עושה. אני לא אמרתי כבר עושה. שב יותר, לא, אם אתה כבר עושה... זה לא מה שהוא אמר. טוב, טוב, ולכן, מסקנה, אז מה המסקנה? נכון, אמרתי מה שהוא אמר, ולכן, מה המסקנה ש... שנתקעת לבד. מה זאת אומרת? כי אם אני אומר את מה שהוא אמר, ואני שכנעתי שמה שהוא אמר זה לא עובד, זאת אומרת ששכנעתי שגם מה שאני אומר זה לא עובד. אז ואתה עדיין נשארת עם הרצון. תודה רבה באמת. דרך אגב, אני חייב להסביר, כשאני מדבר... למה אני חושב שמשהו אחר לא עובד, אני בעצם מסביר למה שאתה חושב שאני מתכוון לא עובד. כי בתפיסה הרגילה, לא משנה מה אני מדבר, זה הגיוני שזה לא עובד, איך זה יכול לעבוד? כי יש פה משהו שמצד המהות לא יכול להיות, אז מה זה משנה מה תתרגל? בכל מקרה, היה בחור, קראו לו רבי נחמן, שהוא סבל הרבה יותר מכולנו ביחד. הוא גם נהנה הרבה יותר מכולנו ביחד, אבל הוא גם סבל הרבה יותר מכולנו ביחד. בכל מקרה, הוא אמר דבר כזה. הוא דיבר על הנושא של השכל, והוא היה הראשון, אני קראתי המון ספרים, והוא היה הראשון שאני הבנתי שהוא מבין מה אני לא מבין. זאת אומרת, שהוא הצליח להסביר לי מה הבעיה שלי. כי יש מלא רופאים שהבנתי שהם לא מבינים מה אני מדבר בכלל. הם אומרים לי, אתה בריא, אתה בריא, אתה כבר יודע, אתה כבר יודע. אמרתי, זה לא עוזר לי, אני יש לי בעיה, תפתור לי את הבעיה. אומר לי, לא, לא, אתה בריא, אתה בריא. אמרתי, טוב, בסדר, הוא טוען שאני בריא, אני טוען שאני חולה, אני לא יכול להמשיך ללכת עליו לטיפולים, הוא לא מטפל בי, כי אני רוצה פתרון, והוא אומר לי שאני בריא. אז היה דוקטור אחד, קראו לו דוקטור רבי נחמן, הוא אמר לי, תקשיב, אני מבין שאתה חולה, אני אסביר לך במה אתה חולה. אתה חולה בזה שאתה לא מושלם, ושום דבר לא מושלם, ואתה רוצה להיות מושלם, יש דרך להיות מושלם. אמר, בשביל זה אתה צריך להיות אלוהים. אלוהים. איך אני יכול להיות אלוהים? מה, איך אני אהיה אלוהים? אם אני אדמיין שאני אלוהים, אז אני לא אלוהים, כי אלוהים לא מדמיין שהוא אלוהים, הוא אלוהים. אני יודע, זה כמו תדמיין שאתה ההוא. אבל ההוא לא מדמיין שהוא זה הוא. הוא זה הוא, לא צריך לדמיין שהוא. נגיד, אני לא צריך, נגיד, אומרים, תדמיין שאתה הבורא. אבל הבורא, מה ההבדל ביני לבינו? שהוא... יכול לדמיין שהוא זה אני, אבל אני צריך להתאמץ לדמיין שאני זה הוא, אז זה לא הוא. ואני הבנתי שגם להיות הבורא זה בעיה, למרות שעוד זה גם להיות הבורא, אני... בכל מקרה, רבי נחמן נתן הנחיה ברורה, אמר, אם הגעת למבוי סתום, נשאר לך רק פתרון אחד. רבי נחמן אמר, תקשיב, אם הגעת לדד אנד, אבוד לך, סתום, סגור, סופי, הוא אומר בניסוח שלו, הוא אומר שכל מקום שאתה מסתכל עליו, אתה רואה חושך. אתה מגיע למצב בחיים שלא משנה מה אתה מזה, אתה רואה חושך. כאילו, מה זאת אומרת? אתה כאילו אומר, הנה, עבוד לי. זהו, אני נשאר פה לנצח. Game עבוד. Over. מה? Game over. לא, לא over, כי אתה עדיין רוצה לצאת מפה. Game over זה, אתה יודע, game over הכוונה, כאילו נשארת בכלא, אבל game over זה רק אם אני גם לא רוצה להמשיך לצאת. כי אני עדיין רוצה לצאת, ואני לא מוצא שום דרך. אין, מה הדרך? מה אני עושה? בנחמן אמר, יש לך רק תקנה אחת. תמשוך את עצמך לאמת. אבל צריך שזה יהיה אמת אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. איך זה אמת? חפש אותה. אוקיי? עוד כאלה. לא, אבל אומר לך, זה סגר לך את הנושא. אומר, אתה יש איזה, יש משהו שקוראים לו אמת, חפש אותו. אבל עד היום אנחנו באותו מצב.
מי זה אנחנו? זה ממש כולם. מי זה אנחנו? כולם? כולם. כולל אני? לא. למה אתה אומר כולם? כי בפנים בתוכי יש הרבה אנשים. אני מתכוון כל מי שבתוך אחד. כל הסביבו. אני בריבוי עכשיו. אוקיי. זה מה שכל הזמנים. זה מה שאני אומר לעצמי, זה מה שכולם אומרים. זה שונה קצת, לא, זה שונה. כי היום אתה עוד חושב שאולי יש לך עוד פתרונות. אני אז הבנתי שזה כבר לא משנה מה אני עושה, כבר לא משנה מה אני רוצה, לא משנה מה אני יודע. פעם רבי נחמן דיבר על התאוות. אפרופו, ההקשר של תאוות זה פירושו רצונות. אז רבי נחמן דיבר על הרצונות. והוא אמר, עכשיו ביהדות יש מושג שנקרא לשבור את התאוות, לשבור את הרצונות, כאילו לבטל את הרצונות. ורבי נחמן אמר, כששוברים תאווה, נהיה שתי תאוות. נהיה יותר. אם אני לוקח תאווה שובר, נהיה לי שתיים. שמה רבי נחמן אמר? הוא אמר, יש כאלה שנראה להם שהם רחוקים מאיזה תאוות. נגיד יש איזה רב שהוא אומר, אני המון שנים לא התאוויתי למשהו מסוים. הוא אומר, הוא לא רחוק מהתאווה, פשוט יש לו תאווה אחרת יותר גדולה, שהיא כל כך חזקה. שהוא כבר שכח שהוא רוצה את השני. אבל זה לא שאין לו את התאווה השנייה, גם השנייה נמצאת. חכה שהוא יסיים עם זאתי, הוא יחזור לזאתי. זה לא... כשהוא יראה ילדה בת שמונה, הולכת ברחוב. זה לא משנה, לא, לא, אני בסדר. אני אומר שהרעיון הוא, שלא משנה, יש לך רצון, ואתה תמיד רוצה משהו. גם אתה אומר, אני כבר המון זמן לא רוצה את זה. נכון, כי אתה יותר רוצה משהו אחר. גם שנה, למה שאני רוצה את זה? בקיצור, אין מילות. כל מקרה, רבי נחמן לחפש את האמת. אז הבנתי שצריך לחפש את האמת. מה זה אומר לחפש את האמת? לא יודע. מה זה אומר לחפש את האמת? אמרתי, בוא נבדוק כל דבר שאני חושב, כפשוטו. כל דבר שאני חושב, האם זה אמת או לא אמת. אני בטוח, לא בטוח. בסופו של דבר, הגעתי לבסיס, אה? בטוח זה אמת? לפי מה שאני חשבתי שזה אמת. תראה, אני לא יודע משהו אחר. אולי הוא התכוון אמת, הוא התכוון תרנגול. אני לא יודע, אני אמר לחפש את האמת, מה אני יודע מה זה אמת? מה שאני בטוח בו הוא אמת. מה שאצלי נקרא אמת. מה שאצלי נקרא אמת. זאת אומרת, אתה בודק מה שבטוח זה מה שלא בטוח. מה אני יכול להיות בטוח? כן, מה זה נקרא אמת? שאני חושב שהוא אמת, שאני חווה אותו כאמיתי, כממשי, לא, אני אשתמש באותם מילים ואסביר אותו דבר. בכל מקרה, אני הבנתי עוד דבר, בוא נחדד את הסיפור, שזה עניין של הבנה. כי רבי נחמן אמר בספר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן דיבר על שכל, רבי נחמן אמר יש שכל בפועל, סליחה, רבי נחמן אמר יש שלושה שכלים, יש שכל בכוח, יש שכל בפועל, ויש שכל הנקנה. כשבן אדם נולד, הוא נולד עם שכל בכוח, יש לו פוטנציאל שכלי. כשהוא גדל, הוא מוציא את שכלו מכוח אל הפועל, הוא משתמש בשכלו. רבי נחמן אמר, כשאתה תשתמש בכל הפוטנציאל השכלי שלך עד סופו, אז אתה תקבל שכל חדש, את השכל הנקנה. והוא אמר את זה כשבן אדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג. והוא אומר, ואז אתה יודע בבת אחת את הכל, ויש לך חמישה דברים, ויש לך את השכל של אלוהים, וכל שאר הסיפורים ממיניהם. הוא התכוון לשכל השני שאתה אומר שהוא עד שלא תמצא את כל השכל שלך, כל הפוטנציאל של השכל? לא תגיע לשכל שאחריו. אבל אתה מדבר על השכל, שכל ספציפי יחסי באותו רגע? לא, לא, כפשוטו. רבי נחמן אמר שילד נולד, הוא עוד לא ישתמש בשכל שלו. כפשוטו, פשוט ישתמש בשכל שלך, כפשוטו. Okay. מה זה אומר תשתמש בשכל? להבין דברים, נגיד, תבין דברים, תנתח דברים, דברים כאלה, פשוט רמת, רמת אינטליגנציה. אז מה זה בכל השכל? הכוונה היא שאתה, נגיד, לדוגמה, נגיד אני אראה לילד שטיח, נגיד, אז הילד יבין משהו, התינוק יבין משהו, והבוגר יבין עוד משהו, והיותר אינטליגנט ייחס משמעות מורכבת יותר, עמוקה יותר לדבר. רבי נחמן אומר, אם אתה תיקח משהו, ואתה תבין את המשמעות שלו, שאי אפשר להבין יותר, זאת אומרת, אתה אומר, אני לא יכול לתפוס את הדבר הזה בצורה יותר מדויקת ממה שהוא. זאת אומרת, אתה כאילו, אתה מבין מה אני מתכוון? כן. כאילו, אתה מבין 100% ממה שאתה יכול להבין על הדבר. מה שאני יכול להבין. אבל מה זאת אומרת יכול? לא מה שאני יכול כרגע, מה שאני יכול באופן אבסולוטי. ראיתי מחר אני יכול להבין יותר, אז עוד לא הבנת מספיק. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה אומר, נגיד, הנה קיר, אתה מבין 100% את מה שאי פעם תוכל לדעת על הקיר. בשלמות. כן, אבל אני אומר משהו, מה שאי פעם. אומרת, לא, כי כל אחד באותו רגע מבין את ה-100% שהוא יכול להבין. לא. יכול להיות שבעוד שנה אתה תדע משהו נוסף על הקיר הזה. ת,
תבין אותו בצורה אחרת, תתפוס אותו בצורה אחרת, תחווה אותו בצורה אחרת. אתה יכול לדעת. אתה יכול לדעת שאתה לא יודע אם תחווה אותו או לא. יפה, אתה צריך להגיע למצב שאין אפשרות. אבל הייתי פעמים, הרבה פעמים בחיים שהייתי בטוח במיליון אחוז שאין אפשרות, וזה התגלה כאילו נכון. נכון, ולכן, מה המסקנה? שאם אתה לא בטוח... אם אני יודע על זה... נכון, ואם אתה לא בטוח, אם אתה אומר, רגע, ואולי אני רק בטוח, וזה לא באמת ככה. תמיד יהיה ספק, בקיצור. תמיד יהיה ספק. נכון, ולכן אם תמיד יהיה ספק, תמיד תמשיך לחפש. אני, גם אני הבנתי את זה, אני הבנתי שכל זמן שאני שואל את עצמי, הבנתי, לא הבנתי, בעצם זה שאלה, זה לא 100%. בכל מקרה, יש שנה של הבנה, בסופו של דבר, לקחתי את המחשבות, אמרתי, בוא נתחיל לבדוק, בוא נעשה פה סדר בבלגן. מה אני יודע? אני יודע שאני קיים. לפני אני יודע שאני קיים, יש עוד עולם שלם. מה משמעות הקיים? מה משמעות האני קיים? כי נגיד, אני קיים, זה מחשבה מורכבת. לא רק מעני ולא אני, אני קיים, זה מחשבה שמורכבת מהנושא של הקיום. מהו קיום בכלל? מהו קיום? מה מקיים את הקיום? מה איך נוצר קיום? מי קיים? למה קיים? בוא מיני סיפורים ועניינים. בסופו של דבר, אתה מגלה משהו מסוים. מי זה אתה? אתה. זה התודעה הרגילה, התודעה, השכל, התפיסה, לא משנה. אתה מגלה משהו מסוים, שמאז אתה, כאילו, אחרי זה, זה לעולם לא יחזור להיות יותר אותו דבר. זאת אומרת, אתה פתאום רואה את כל מה שהבנת עד כה במשהו חדש. בווידאו שלך עם קוויו, למשל, תיארת את החוויה שכאילו הלכת עד סוף החקירה, עד סוף הפרדוקס, הגעת למצב איך אני גם פה וגם שם וגם קיים וגם לא קיים, הכל בו זמני, ואז תמיד את החוויה שנעלמת. זה מה שאתה תיארת. לא, זה לא מדויק אבל. אז אני עכשיו מדייק יותר. אף פעם לא מדויק. אבל אני מדייק יותר. בשביל זה אנחנו פה כדי לדייק. כי אם הייתי חושב שכל האינפורמציה שהעברתי שם מספקת, לא הייתי בא להעביר אותם אינפורמציה. שמת לב שאתה אף פעם לא אומר כן על שום דבר שאומרים לך? הנה, גם עכשיו אני חושב. כאילו, אבל אתה... שמת לב שכל מה שאני אומר, אתה לא אומר לי נכון, אתה צודק במאה אחוז? לא נכון. הנה, אתה רואה? אבל זה לא, כי זה לא כל הזמן. אצלך זה ממש כאילו... יש משהו אחד שאתה מסכים איתי במאה אחוז? אני תמיד אומר שאתה לא צודק במאה אחוז. אתה פעם אחת מסכים איתי במאה אחוז? כי אתה מסכים איתי במאה אחוז, שאתה לא צודק במאה אחוז. אני מסכים איתך... מה זה משנה? אז מה אם אני מסכים איתך או לא? מה זה אומר? לא משנה, אוקיי. נו, דיברתי עם קוויו ו... בשיחה עם קוויו הזכרת שהגעת לחוויה של הרמות, שאין שם כלום יותר. נכון? זה לא אותו דבר שאתה מדבר עליו. איך אתה יודע? מסיבה פשוטה. כי הייתי... בחוויה שאתה מדבר עליה, ואני מדבר על חוויה אחרת. מה כל כך משום החלטה? אתה אמרת שלא הרבית. אתה אמרת שלא הרבית שעדיין ישבת במדיטציה והיה לך רצון. ואני אומר לך שלי לא היה רצון. הבנתי. אז אתה אומר שאתה לא את המקום שני. הבנתי, הבנתי, הבנתי. הבנתי את השאלה. אני חושב שאתה לא דובר אמת. בסדר. אתה יכול להגיד, אני... לא, אני 99.000% שאתה משקר. זאת אומרת, אתה לא מאמין. לא מאמין לך. אולי הוא לא יודע איזה שום שקר. לא משנה. אני מבחינתי, אני הייתי איפה שאתה, ואני יודע שאתה לא. אוקיי, ולכן אז... ולכן מבחינתי... אבל, אני... אבל אתה אמרת לא, לא ללכת לפי אמונה, נכון? אז עכשיו אתה סותר את עצמך. למה? ומה, רגע, היה... ומה, רגע, אתה שאלת שאלה. מה הייתה השאלה? למה אני אומר שזה חוויה אחרת? אתה אומר שאם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע אם מה שאני חוויתי זה נכון או לא, אז אתה לא אמור להאמין לי או לא להאמין לי. אתה משהו להגיד, אני לא יודע אם חווית עם מה שחווית. אני אענה לך את מה שאמר, אני אגיד לך, נכון, אם אני רוצה לדייק יותר. אז תגיד שאתה פשוט לא יודע. נכון, אבל אני קודם אמרתי משהו אחר, שאני מוכן להגיד, על אותו אנלוגיה, אני מוכן להגיד שמדיטציה אולי עובדת, אבל אז אני גם אגיד שלהיות עקרת בית זה אולי עובד, כי אולי זה עובד. ואולי, אני מוכן להגיד שאני לא יודע מה אתה חווה. לא, רגע. רגע, אני מוכן להגיד שאולי אתה מדבר בדיוק על מה שאני מדבר. אבל אם אני אגיד את זה, אז מבחינתי אני כבר יכול להגיד כל דבר. כי אני יכול להגיד, אולי הקיר מבין אותי, אולי הוא מבין אותי, אולי כולם מרמים אותי, אני יכול להגיד מלא דברים. אולי? בהיגיון הרגיל שאני מבדיל בין דבר לדבר, אני אומר על סמך האינפורמציה שיש לי, הוא מדבר על משהו אחר. עכשיו, גם אם אתה מדבר על מה שאני אומר, אני אחדד לך יותר מזה. אתה חשבת פעם, אתה הצגת את הדברים, שאולי אנחנו מדברים על אותו דבר, ורק מסיבות כאלה ואחרות, אני מנסה להגיד, נגיד שכולם לא ואני כן, נניח. אז אני אגיד לך משהו אחר, יכול להיות שאתה בכלל כמוני.
אבל מסיבות כאלה ואחרות אתה מציג את הדברים בצורה לא נכונה. עכשיו אין לי בעיה שאתה כן, אתה יודע מה, אתה כן, כולם כן. הצגת הדברים היא לא נכונה. בסדר? למה הצגת הדברים האלה? אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שאתה חווית את מה שאני חוויתי. אני מוכן לקבל את זה שאתה כמוני, שאתה חכם כמוני, שאתה רק עושה למניפולציה, שאתה שחקן, מה שאתה רוצה. כי אתה לא מציג דברים בצורה נכונה. כי מבחינתי יש תהליך ספציפי שצריך לעבור אותו, ואתה לא מסביר אותו. אתה מסביר את הראשון, ואני חושב שהתהליך הזה הוא יותר רחוק ממה שאני מסביר. מה מסובך? אני חושב שכל התהליכים מובילים לאותה נקודה. כל התהליכים, בכל זאת. לא. לא, הוא הכי קצר, אבל לא בזמן שהוא הכי קצר. בסוף אתה בכל מקרה צריך לעשות את מה שאני עושה. זאת אומרת, זה לא שכל הדרכים מובילות אל ההר. לא, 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 לא כל הדרכים מובילות אל ההר, לא. כל הדרכים מובילות לדלת שאני נכנסתי בה. זה גם מה שאני אומר, אני מסכים. אני מסכים איתך. אבל הדלת שאני מכיר, יש לה שם אחר. למעלה על הדלת כתוב שם משפחה אחר. אני ראיתי, אבל הנה, ראיתי שם משפחה אחר. אתה אומר, הדלת הזאת קוראים... אתה פשוט דובר שפה אחרת, בגלל זה נראה לך כמו משהו אחר, אתה יודע. אני מבין, אני מבין, אבל אני חי באוכלוסייה מסוימת, שיש משמעויות למילים, וכשמישהו אומר לי, תתרכז, תנסה להתרכז ב... רגע, אתה רוצה להגיד לי שיש פה שני אנשים בכל כדור הארץ שעבורם אותה מילה אומרת בדיוק את אותו הדבר? שני יהודים שגם כן וגם לא. כי כולם מבינים מה זה שולחן, ואף אחד לא תופס את השולחן באותו צורה. נכון, אנחנו יודעים את זה. אבל שולחן זה עוד שולחן, אבל כשאתה אומר תודעה, כשאתה אומר ריקוד, כשאתה אומר אחדות, כשאתה אומר דברים כאלה, זה קצת יותר בעייתי, לא? שם אני חושב שהמרחק נהיה הרבה יותר גדול. לא מול אובייקטים מוחשיים חיצוניים שאפשר לגעת. תקשיב, אני מבחינתי לא מדבר פרסונלית על אף אחד. זאת אומרת, זה הדבר, אחד הדברים האחרונים שמעניינים אותי בחיים, למה קיר חושב, ולכן גם לא אכפת לי אם אתה הבנת או לא הבנת. תבין, אין לי בעיה איתך בכלל, אין לי בעיה איתך, אני דווקא אוהב אותך, וכן עוד, נעים לי. מה? אין לי בעיה איתך. אני נגיד שונא אותך, יש לי בעיה איתך. אין לי בעיה, תשנא אותי, תאהב אותי. אבל אני אוהב אותך בגלל שאני יש לי את מי לשנוא. אוטב, לא אכפת לי כל הסיפורים. סתם, נו, אל תיקח את זה אישית, כן? גם את עצמי אני שונא, זה לא קשור רק אליך אישית. דבר פשוט, שזה שאתה לא הגעת... בוא נשאל ספציפית, למה כל כך חשוב לי להסביר, למה כל כך חשוב לי לחדד שאני לא כמוך? למה זה חשוב לי כל כך לחדד את זה? אני לא רוצה לעבוד ספקולציה. אז אני אסביר למה. יש הרבה סיבות. אחת מהסיבות, זה, מבחינתי, אנחנו נניח שאנחנו מוכרים את אותו מוצר. נניח שבסוף, כולם מקבלים את אותו כוס מים. אבל אתה מביא את הכוס מים בתוך עטיפה של 100 קרטונים, ואני מביא את הכוס מים בתוך עטיפה של 3 קרטונים. כאילו אני לקחתי את 100 קרטונים, אני רגע רוצה לחדד, אני אתן לי לחדד את זה עד הסוף. יש כוס מים בתוך 100 קרטונים. אני לקחתי את 100 קרטונים, התחלתי לפתוח, זה נשארו רק 3 עטיפות אחרונות. אני אומר, בוא תקלי ממני. עכשיו, מה החיסרון בשיטה שלי? שיש יתרון בזה שיש 100 קרטונים, כי אז יש לו יותר מה להחזיק, יש לו יותר מה לעשות, יש לו יותר יכולת לתרגל, יותר רואה מוחשי. אבל מצד שני אני יודע שעכשיו עד שהוא יפתח את 100 קרטונים, עד שהוא יגיע ל3 האחרונים, אני אומר לו, תקשיב. אני יכול להגיד לו, כאילו רוב האנשים שהלכו בדרך הזאת לא הגיעו. בוא נגיד, לפחות לא ראיתי שהגיעו, אף אחד לא ראיתי שהגיע. אתה בדרך שלך? אני ראיתי שאני הגעתי לדוגמה. מה לא ברור? אני מדבר על משהו ספציפי. אני מדבר על דבר שנקרא שכל. הדבר, אחד הדברים שהרוחנים שונאים אותו, זה את השכל. וזה אחד הדברים שאני הכי אוהב, אין דבר שאני אוהב יותר ממנו. אני בכלל לא רוחני, רק שתדע. מי דיבר עליך? לא, אני יודע. אני בודק בן אדם ברמה השכלית שלו. אני עושה ברמה השכלית, האינטליגנציה, יכולת ניתוח, יכולת הבנה. ככה זה אני בודק. בסדר, ולאן זה הביא אותך בסוף? הביא אותי לתפיסת מציאות, התפיסה שכלית. התפיסה עצמה. נו, כמו נלחץ שאמרתי תפיסה שכלית. אבל מה זה עם החוויית העלמות שציירת? איך זה תפיסה שכלית? איזה תפיסה שכלית זאת להיעלם? אפשר, בבקשה. אני רק ש... אני אסביר. לא, לא, מפה, יש לו מפה בבקבוק. אני אסביר שאני דיברתי על להיעלם, זה משהו אחר. זה לא הייתי ממוקד ברגע הזה ונעלמתי, או חוויתי 3 רגעים שנעלמתי, כל הסיפורים האלה. זה לא מדובר על זה, מדובר על משהו אחר. מדובר על זה שהתבוננתי במשהו. לא התבוננתי בנשימה, לא התבוננתי ברגע הזה. ברמה השכלית האינטלקטואלית, ניסיתי להבין מה פירוש המושג אני.
ניסיתי להבין מה זה מהות, מה זה צורה, מה זה קיום, מה זה יש, מה זה אין, והדבר הזה, ההתבוננות הזאת הייתה כל כך עמוקה וחזקה, שהיא שינתה את האני שלי בצורה שהוא חווה את עצמו. נכון. וזה... אבל היה שם רגע של היעלמות, אבל בעקבות החקירה הזאת שעשית, הגעת לה, את אמרת, איך אני יודע שהגעתי עד הקצה? כי שם כבר נעלמתי, אוקיי? זה המילים שלך. מילים שלך. זה בערך. בסדר, אבל החקירה הזאת הביאה אותך לאיזשהו פרדוקס, לחקירה לעומק הזה. למה? אוקיי. פרדוקס, כי איך אני קיים גם פה וגם שם, ומה זה אני ולא אני. למה, זה לא פרדוקס, אוקיי, נניח. אוקיי, ושם קרה לך משהו שכבר לא היה שכלי, זה כבר לא היה תפיסה. אני לא מסכים איתך. אבל מה זה נעלמתי? אני לא מסכים איתך. אז תסביר איך נעלמת. אז אני אסביר עוד פעם, אני אקשה קושייה על עצמי יותר גדולה. נניח שעכשיו וחקרתי בשכל ונעלמתי. אז מה? אולי אם תחקור משהו אחר, תגלה משהו אחר. אז מה אם נעלמת? שב, תחקור עוד 3 שנים ותגלה משהו חדש. אז מה אם נעלמת? מה קרה? לכן אני מקשה קושה לעצמי יותר חזקה. אז מה אם נעלמת? מה זה אומר? מה זה אומר? לא אומר כלום. שב, שב, תגידו את הרטבון לבית כנסת, תתפלל, תגלה משהו חדש. אבל למה שאתה צריך להמשיך אם נעלמת? אין רצון, אין... למה? אבל חזרת, נכון? אם חזרת... אך אמרתי נעלמתי וחזרתי, אז אם חזרתי, אז למה החלטתי שסיימתי? רגע, אז למה החלטתי שסיימתי? למה נשמח מה סיימת? אז מה אם נעלמת? אבל עוד לא ניסית הכל, נכון? לך לשם, אולי תלך לשם, תגלה משהו חדש. בוא בואי נשאל, אז בואי נשאל את השאלה הזאת איתו. לא, אני קודם שאלה. למה שאני אענה? ולכן הוכחה שאתה אף פעם לא יכול לדעת אם סיימת את החיפוש או לא, כי גם אם נעלמת, גם אם זה לא שכלי, רגע שנייה, אני אסיים את המשפט, גם אם זה לא שכלי, גם אם זה נגד השכל, גם אם זה פרדוקס, גם אם נעלמת, לא משנה. אם אתה פה, תדע לך שיש אינסוף אפשרויות, ותמיד יכול להיות שאתה תחפש עוד ותמצא. ולכן, אף פעם לא סיימת את החיפוש, וכל מי שאומר שהוא יגיע הוא משקר, וכו' וכו'. וגם בזה אתה לא בטוח. אני עכשיו הוכחתי לך שאני משקר. למה? מה זה נותן לי שהוכחתי שאני משקר? שהוכחה מספיק חזקה כדי להוציא גם אותו שקרה. לא. אז תסביר, תן תשובה. תשאל אתה את השאלה. תשאל אתה את השאלה. אמר כשיצאת, נניח שחזרת. אני החליט לצאת? אני מתאר. לא, לא, רגע. אני מתאר, אני לא מתאר את זה כמה. רגע, אבל הוא רוצה לשאול שאלה, מה השאלה? נגיד, מתי החלטת שסיימת את החיפוש? לא החלטתי. אף פעם לא החלטתי. מה שקרה זה דבר מאוד פשוט. הייתה חוויה שלא היה בה שום תפיסה. כל אשליה, כל חיפוש, כל דבר. סיימת את החיפוש? כן. אוקיי, איך אתה יודע שזה? לא סיימתי, פשוט אין יותר חיפוש. הוא לא קיים. לא החלטתי, זה לא איזה החלטה רציונלית, הנה עכשיו אני מסיים. לא, לא, לא. אלא פשוט, אלמנט החיפוש נעלם. למה הוא נעלם? כי אתה רואה את עצמך לפני התפיסות. כל מה שאתה יכול למצוא, כל מה שאתה יכול למצוא, זה בתפיסות. תפיסות משתנות כל הזמן בטוח. אבל אם חמית את עצמך ללא תפיסות, זה לא מסקנה לוגית. זה מהיסוד משחרר אותך, זה מהיסוד פותח לך מימד של ריקוד. קודם כל יש שתי בעיות. תביד את עצמך. שתי בעיות. בעיה ראשונה. בסדר, הבנו, לא, אני לא הולך להתאפס לזה. שתי בעיות, למרות שתכף נתאפס לזה. בצורה סיבובית. שתי בעיות. בעיה ראשונה, נניח שחוויתי את עצמי בלי שום תפיסות, לא חוויתי את עצמי וקוראים לזה חוויתי את עצמי. הייתה חוויה. הייתה חוויה, לא הייתה חוויה, היה כלום, לא משנה. עכשיו, אני עדיין חזרתי לפה, נכון? אבל אתה לא פה, בו זמנית. בו זמנית אתה פה ולא פה. אבל אני גם פה. גם וגם. נו, אז מה עושים עם זה שאני גם פה? אין בעיה, כי אתה גם לא פה. לא. לא, זה לא, אבל אנחנו יודעים, אבל זה לא אמת. זאת האמת. כי זה לא 100%, זה גם וגם. מה זה לא 100%? אתה 100% פה ו100% לא פה, בו זמנית. בסדר, אבל זה גם וגם. אין בעיה, אבל אין שום בעיה יותר. לא, אין בעיה, כשאני בלי תפיסות אין בעיה. גם עכשיו אין בעיה. אבל אני פה עם תפיסות, אני רואה קיר, מה אתה מדבר? אבל אתה רואה גם שאתה לא, שאתה גם רואה לא קיר, בוא זמן. נכון, כשאני, לא, כשאני רואה שאני לא קיר, אין בעיה. לא, כשאני רואה שכלום, אין בעיה, אבל כשאני רואה משהו, יש בעיה. שאלה אם אתה מאמין לזה. זה לא, כן, ברור שאני מאמין לזה, עצם זה שאני רואה את זה, זה נקרא שאני מאמין לזה, עצם זה שאני מודע לקיומו, זה מה שאני מודע לחוות חיסרון. אבל אם אתה בו זמנית... אז אני בו זמנית גם סובל, אני מסכים איתך, ולכן אני בו זמנית סובל ובו זמנית לא סובל. אוקיי, ומה אתה מציע? אני רוצה לא לסבול בכלל, לא רוצה בו זמנית לסבול ולא לסבול. זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, איך בן אדם יכול להגיע באמת למצב שהוא 100% לא יודע כלום? את זה עוד לא הבנתי. נניח שזה נכון. אבל איך אפשר להגיע, איך, מה הנוסחה, איפה הדרך? אני מבין נוסחה, יש תרגיל ספציפי, תעשה, תבין. מה התרגיל שלך, מה נשמע?
לך יש תרגיל ספציפי? אני אמרתי את התרגיל שלי, להגיע סליחה, סליחה. אני אומר לך, מה צריך לעשות כדי להגיע לסין? תקשיב, אתה צריך לעשות דברים כדי להגיע לסין. אם תגיע לסין, זה יעבוד. בוא נשאר אותך רגע שאלה, נגיד. לא, אני רוצה, לא, אני רוצה לחדד. אני מחיש לך את זה רגע, נניח אני מחזיק, הנה, אני מחזיק משהו ביד. עכשיו תגיד לי, איזה פעולה אני צריך לעשות כדי שזה לא יהיה ביד שלי עכשיו? לדוגמה, לפתוח את האצבעות. אוקיי. אבל אתה אומר לי, תראה, כדי שזה לא יהיה לך בעיה, אתה צריך לשחרר את זה. אם אני... ואיך אני אשחרר את זה? שחרר. למה זה לא נופל מהיד שלי? אתה לא יודע, אני אסביר לך. למה? כי אני מפעיל כוח, נכון? אני מפעיל מאמץ. אם אני אפסיק להפעיל מאמץ, אני אומר שזה יקרה. לא נכון. לא? לא. רק אם תזיז את האצבעות. אבל למה הן לא זזות? למה הן נשארות במצב הזה? בלי, אתה לא מפעיל כוח. גם כדי להזיז אותם, צריך להפעיל כוח. לא. אם אני מחזיק עכשיו... אני פשוט מרפא. מבחינתי, מבחינתי. לא הפסקתי, לא הפעלתי שום כוח. מה אתה בעצם אומר? נניח ששנינו מסכימים... נניח ששנינו מסכימים שבסוף צריך להרפות. לגמרי, ב-100%. מישהו שואל אותך, איך להרפות ב-100%? תקשיב, פשוט תרפה ב-100%. לא, אני לא אומר את זה ככה. כשיושבים, לומדים מדיטציה, שאלות עולות, ואתה יודע, חקירה גם יש בתוך הדרך. מה הדרך? מה? מה הדרך? הדרך, בסופו של דבר, לראות להרפות בדרך, אפשר להתרכז בנשימה, אפשר לבדוק איפה אתה נאחז. לא, אבל רגע, אני רוצה לחדד עוד פעם. אתה מסביר איך להרפות. אני מסכים שכל מה שאתה מסביר זה איך להרפות מהחזות בצורות. אבל בשום שלב, לא שמעתי ממך הסבר הגיוני אחד, או לא הגיוני אפילו, לאיך להרפות ב-100%. שמעתי הסברים לאיך להרפות במון צורות. אפשר להרפות אפילו ל-99%. איך להרפות את הראשון? איך להרפות את זה שאני קיים? את זה לא הבנתי איך להרפות. אז הסברת איך להרפות מלא דברים, איך להרפות... בסופו של דבר... הבנתי, הבנתי, זה פשוט... וכשאתה מכין את הקרקע, זה קורה לך. אתה לא יכול להחליט מתי זה יקרה לך. יפה, אז אני לדוגמה, אז אני לדוגמה. אתה יכול לדוגמה מישהו להחליט מתי זה יקרה. אני טוען שאתה מחליט מתי זה קורה לך, ואם תעשה את מה שאני אומר, זה יקרה לך יותר מהר, ואם לא תעשה, זה לא יקרה לך. וזה ספציפי. אוקיי, עכשיו אני אשאל... רגע, לא, אבל הנה, רגע, בוא נחדד, אבל הנה מצאנו הבדל, שאנחנו מסכימים שיש הבדל. מה? אתה נגיד אומר, תתרגל... אני עוד לא אשאל שמה שאתה אומר זה נכון, אבל... מצאנו הבדל אמיתי. בינתיים הוא דמיוני, כי אתה לא הוכחת שהוא נכון. עצם זה שם. עכשיו אתה לא הוכחת שהוא נכון. נניח שאני משקר. זה כמו שאני אגיד עכשיו, אני בננה, אוקיי? נניח שאני משקר. נניח שאני משקר, אבל אני לפעזור שאני שקרן, מה שיש הבדל. אני אומר, אני לפחות טוען שיש הבדל. מה לדוגמה ההבדל? אתה אומר, תראה, תשחרר, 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 ואפשר ללמד איך לשחרר, והאחרון ישתחרר מעצמו. כן. מתי הוא ישתחרר מעצמו? מעצמו. אוקיי, אתה לא יודע. אז אני לדוגמה יודע. ועוד 10 דקות. נכון. נכון. ברור. איפה ההוכחה לזה? איפה הדוגמה החיה לזה? אני יום יום, 24 שנה, אתה עושה את חי ככה, מה זה איפה ההוכחה? אז מה אם יש פה קיר? ואם הייתי לבד במדבר, אז מה שאני עושה לא נכון? אבל לפני שזה קרה לך, אתה מדבר על לפני שזה קורה לך, פעם ראשונה אפילו, כן, הדבר הזה? יש נוסחה. אתה יכול לקרות? עוד פעם? לפני שזה קורה לך פעם ראשונה. לפני שזה קורה לך, אתה עוד לא יודע מה הולך לקרות. בדיוק, אז אני אומר, כשאתה לא יודע מתי זה הולך לקרות. אני לדוגמה, נגיד שאני רואה בן אדם, אני יכול לדעת כמה הוא רחוק או קרוב, לפי, אפילו אם הוא מתווכח עם מישהו על משהו במקולת, אני יודע כמה הוא קרוב. ברור שאפשר לדעת, ברור שאפשר לדעת. לא, אבל יש אינדיקטורים. בערך, אתה לא יודע את המדויק. למה לא, למה לא, למה לא? למה לא? באיזה מדד אתה מודד את זה? באיזה מעט? באיזה סרגל? ברמת עומק שכלי. כן. באיזה, מה המדדים אבל? מה המרחקים? מטרים, קילומטרים, מה המדדים? התשובה, מדדים דקויות של דיוק. דקויות של דיוק? כן. איך קוראים היחידות האלה? מה זה היחידות האלה? יחידות אמת קוראים לזה. דקדוק. יחידות אמת יחסית ואמת מוחלטת. מה הגודל של כל אחת מהן? אחד חלקי הסוף. למה? רגע, למה? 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 למה אתה אומר סתם? למה אתה אומר סתם? אני אגיד לך משהו, להגיד זה סתם, להגיד זה סתם, זה עצמו נקרא סתם. נכון. אתה יודע מההוכחה שלא עבדתי עליה? אתה יודע מההוכחה שלא סתם זרקתי לך תשובות? תשאל אותי את כל מה ששאלת מהתחלה, תראה לך את אותו תשובות. אני לא סתם המצאתי לך את זה, שאלים לך... יש לך שאף פעם לא נותן תודה תשובה, זה אתה, כאילו. תקשיב, אני עכשיו נתתי לך תשובות, נכון? אתה חושב שהבאתי לך אותם בשלוף, סתם המצאתי לך, אני אגיד לך בדיוק מה אמרתי. אמרתי שאני בודק בן אדם עד כמה הוא קרוב ורחוק, לפי רמת הדיוק שלו, בין מחויב לאפשרי, וזה נמדד ביחידות של אמת, שהם גודל של אחד חלקי אינסוף. זה מה שאמרתי, ואני יכול לחזור על זה לפעם ולהסביר את זה. זה רק אומר שאתה זוכר. לא, זה אומר שיש בזה תבונה, זה לא סתם זרקתי לך קשקוש. אני לא אומר שאתה קשקש. אתה אמרת שזה סתם, אמרת שסתם אמרתי. כן? בוא נחת לכנסות. כוונה ביחידה הכי קטנה. זה אפס.
אחד חלקי אינסוף פירושו ביחידה הכי קטנה. שואל לך שאת נפש, זה לא מוגדר. ביחידה הכי קטנה, אתה אל תסביר בשמי. אני אומר לך, שאני אומר לך חלקי אינסוף, הכוונה ביחידה הכי קטנה האפשרית. ברמה הפרקטית, מבחינתי, הדרך היא פשוטה. קח את מה שאתה יודע. לא משנה מה אתה יודע. אתה יודע משהו? לא אכפת לי מה אתה יודע. אתה יודע את זה? יודע את זה. שאגב, מתמטית זה לא נכון, כי אם כל יחידה היא אחד חלקי אינסוף, אז זה לא משנה, כאילו אם אתה תגיד שאני רחוק שתי יחידות, והוא רחוק שמונה יחידות. למה? כי אין משמעות, כי זה חלקי אינסוף. לא, אני מתכוון לומר אחד מתוך אינסוף. רגע, למה? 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 זה לא נכון. תגיד, מה ההבדל בין אחד חלקי אינסוף ל-200 חלקי אינסוף? אז אולי לא הגדרתי את זה נכון. אחד חלקי אינסוף פירושו חלק אחד מתוך אינסוף. זה אותו דבר. מה לא, יש אינסוף, ומבחינתי כל קצה קצה הוא נמדד בפני עצמו. כמה חלקים של אינסוף אתה צריך כדי להגיע לאחד? אין יחידה הכי קטנה. כמה חלקים של אינסוף? בתוך אינסוף יש אינסוף חלקים, ומבחינתי כל חלק הוא בעל משמעות. נכון, אבל צריך אינסוף כאלה. נכון. זאת אומרת שאין סוף לדרך. לא, יש סוף. אבל אתה אומר שיש אינסוף. נכון, ואפשר להגיע לאינסוף. איך מגיעים לאינסוף? כלומר, המדדים שלך הם לוגית לא הגיוניים בכלל. בעיניך. בעיניי מתמטיקה. איך אתה יודע שיש יחידה הכי קטנה? אתה יודע שאתה לא יכול... כי מצאתי אותה... אני מסביר לך, אתה תיקח את כל מה שאתה יודע לעולם. יושב טיפה יותר פה. אתה תיקח את כל מה ברמה הפרקטית, אם אתה רוצה לתת נוקאוט, אוקיי? תיקח את כל מה שאתה יודע לעולם. עכשיו זה תרגיל שהוא, זה כמו ציאניד. אוקיי? זאת אומרת, זה לא אולי יעבוד, אולי לא יעבוד. זה 100% יעבוד, אבל לעבוד לך. כי אם אתה עושה את זה, אתה לא יכול כך להתחרט. נסביר, תרגיל מאוד ספציפי. לא, כי יש, כל מה שאנחנו מלבלים במוח, זה הכל כדי לעשות לך שרירים שתוכל לעשות את התרגיל האחרון. ובסוף יש תרגיל מאוד ספציפי. אתה צריך לקחת את כל מחשבה שעובדת לך בראש, כל מחשבה, תחושה, רצון, רגש, תשוקה, ידיעה, הבנה, לא אכפת לי איך תקרא לו. מה שאתה רוצה, יש עוד משהו? ידיעה ישירה, ידיעה עקומה, ידיעה, זה לא משנה מה תקרא לו. ולשאול את עצמך, בהכי כנות שאתה מסוגל לשאול את עצמך, האם אני בטוח שזה ככה. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אבל עד הסוף, זאת אומרת, שאתה לא משקר את עצמך, אפילו לא ב... כן, אני בטוח. בטוח, בטוח, בטוח. כאילו, 100%, אתה רק את עצמך, אתה יודע אם אתה בטוח או לא בטוח. אם אתה עושה את זה עד הסוף, האם אני בטוח? אתה בסוף לא יודע כלום. וזה תהליך שכלי. זה לא תהליך, זה לא משנה אם תתרכז בנשימה, אם לא תתרכז בנשימה, וזה לא משנה אם תשב, תעמוד, תקפוץ, תהיה בתוך קרב, לפני קרב, זה לא משנה. אז המטרה היא להגיע ללא יודע כלום? לא, אני, זה לא המטרה. זה התחלת הדרך, זה התחלת החיים. תגיע לזה, אני אחר כך נתחיל מחדש. אוקיי, הגעת ללא יודע כלום, מה עכשיו? רגע, רגע, אבל שאלנו שאלה. אבל שאלנו שאלה. מי אמר שכשאתה לא יודע כלום, רגע, קודם כל נסביר את זה, אני אעזור בשנה, מי אמר שאתה לא יודע כלום שסיימת, איך מי אמר, אולי תמשיך לחפש. פשוט אין חיפוש, כשאין חיפוש. לא נכון, יש חיפוש, אני בתוך כדור הארץ, אני מחפש, אני מדבר על עצמי, אין מי שיחפש, אז כאילו אין חיפוש. אוקיי, בסדר. אין מי שיחפש. אם זה משכנע אותך. אתה לא מחפש לעצמי. לא, הדברים יומיומיים זה לא קשור. גם אליעד עושה דברים יומיומיים. אני לא מסכים איתך. זה לא תירוץ. כי אם גם אליעד עושה פירושו, גם אליעד נוכל. מה זה אומר? זה לא תירוץ. סליחה. הנה, בוא נראה דרך המרמה. היא שאלה אותך שאלה. מה הלב שלה? היא אומרת לך תקשיב. אבל אתה עדיין מחפש, נכון? עכשיו, שהיא שאלה את זה, אתה עדיין מחפש לנקות הבית, אוקיי? שהיא שאלה את זה, היא בעצם ביטאה, שמבחינתה בחוויה האישית שלה, אפילו לרצות לנקות את הבית, זה הסוג של חיפוש. אז מה אתה אומר לה? כן, אבל גם אליעד מחפש. ואין תשובה הזאת, היא רוצה להפסיק לחפש, לא אכפת למה אליעד מחפש. היא רוצה פטור מוחלט, טוטלי מהכל. מה זה עוזר לה שגם אליעד מחפש? כי היא חושבת... לא, אז שתי תשובות. אחד, היא חושבת שזאת היא, שנייה. שתיים, עצם זה שהיא יודעת שמישהו מנקה את הבית, זאת בעיה. אני אחזור עוד פעם. עצם זה שהיא יודעת שמישהו מנקה את הבית, פירושה שהיא חובה חסרונות. היא חובה דברים חסרים. אם היא רואה את הכל בתור אותה מהות, את עצמה, את זה שמנקה... עצם זה שהיא יודעת משהו, פירושו שהיא חובה חיסרון. והיא יודעת משהו. בוא נתשאל... עד מחר, כן, תשאל אותה. למה אתה פורש אותה? לא, כי לא, כי אני באתי להגיד שגם אם עכשיו הביאו לטריק, זאת לא את, את רק מתבוננת, לא משנה, אבל אני יודעת משהו. אני יודעת שזה קורה.
אני גם יודעת שזה קורה? זה לא נפרד ממנו. היא חווה אחד. אני גם חווה... לא משנה, היא יודעת משהו. יש עדיין את ה... אני יודעת. לא, דיברתי תיאורטית. היא חווה חיסרון, היא חווה גם חיסרון. אתה רצית 0% או גם 0%? 0%. למה כל כך כעסת עליי? כי אמרתי גם 0%. לא, לא. רק 0%. לא גם אין. לא גם רק. רק, אך ורק. אין. יש אפילו מצמוץ של חיסרון. תנודה, ברגש, משהו. קצה קצו, אני חווה שמשהו פה לא מושלם. לא רוצה את זה, לא אכפת לי אם זה דמיון, אם זה מציאות, אם זה חלום, אם זה כאילו חלום, אם אני צופה בו, אם הוא צופה, לא משנה. אוקיי, אני לא חווה את זה כחיסרון פשוט. את הדברים היומיומיים שאני עושה, הם לא נחווים בעיניי חיסרון. איך לא? זה כאילו... פשוט לא. זה פשוט לא סותר. עכשיו בוא נניח שמה שאתה אומר זה נכון. בוא נניח שאתה אומר לך, האם אתה מבין שזה לא יכול לעזור לה? כי אם כן חווה את זה כחיסרון, נניח שאתה צודק. לא, לא, בין זה לבין לעזור לה, זה אני מסכים. יש פה דרך אחרת. אז איך עוזרים לה שהיא כן חווה את זה כחיסרון? אז זה כבר דיברנו. אז הנה, זה סבירה. החיסרון הוא, מה הוא החיסרון שאת חווה בעצם? מה חסר לך? זה שאני נושמת. אוקיי, זה שאני מזיזה את הראש. למה זה מפריע לך? אין לי סיבה. אז את חווה חיסרון קיומי. אז את חווה חיסרון קיומי, כי משהו בא, תפוס על הקטע שמשהו לא בסדר עכשיו. משהו עכשיו לא מספיק. לא, גם כמו שאתה חווה, הבו זמנית הזה, אני גם מכילה אותו, אני גם בו זמנית. אבל היא לא חסר. גם לי לא חסר, יש לך חוויה פנימית שהיא גם לא חסר. אבל עדיין יש לי... אבל היא אין את המשהו הזה שאת נותנת. לא, אתה... תן לו רגע, הם מדברים, הם מדברים אבל, אבל הם מדברים. המשהו הזה ש... אנחנו בנפרדות, הם מדברים. את עדיין מרגישה, נגיד, שיש איזשהו אני שצריך להשתפר, שצריך להיות יותר טוב? לא, אני גם, יש לי תחושה פנימית שהיא גם מין שלמות כזאת, ובו זמנית חיסרון, אבל זה... משהו עדיין שם חסר בכל ה... משהו חסר לך. בכל ה... תתבונני בזה. תתבונני בזה שתגלי מה חסר לך. כי אם את לא יודעת מה חסר לך, איך את תביא את זה? אבל גם מה חסר לה? מה חסר לה? כל דבר. את יודעת מה? אני אתן לך דוגמה, שאתה רואה כוס, זה אמור לגרום לך להרגיש רע. מה? שאתה רואה כוס, שאתה יודע שיש כוס, זה אמור לגרום לך להרגיש רע. אם אתה מספיק מודע לעצמך, כי זה מודעות אצל אנשים, זה נחשב מודעות מודעות. למה? אני אנסה לדבר איתה, וכל הזמן נכנס. זה סביר. מה חסר? זה שאני מזיזה מפה לפה את היד, אבל כשאני שואל אותך מה מפריע לך בזה, את יודעת להגיד לי? מה אכפת לך אם היצע הזה לפעול? למה זה אכפת לך? אכפת לי. את לא יודעת למה. זה כמו ש... אני רוצה לראות את הכל אחד, אבל כל הזמן... אז יש בך רצון לראות את הכל אחד. אז עד כאן נכון? אז אני אומרת, תדבו, אני ברור. אני הבנת את הטריק שלו. אבל במה אני מתוכן? כי זה אמונה במשהו. הוא מנסה לקחת את כל מה שהיא רוצה, לנסות להגדיר לה, נטרל אותו, סיימנו. זה רק מחשבה. לא, זה לא להאמין בזה. לא, לא, אני אסביר לכם את מהות הדיבור. היא אומרת, חסר לי שאני מוזיזת היד. אתה אומר, למה זה מפריע לך? כל דבר שהיא תגיד, שחררי, זה לא יפריע לך. אז אני אחלה יותר מזה. זה לא למה זה מפריע לי, מחויב שזה יפריע לי, ואין אפשרות שזה לא יפריע לי, כי מצד עצמו הוא חסר. זה לא למה זה מפריע לי, אין אפשרות שזה לא יפריע לי, כי זה באמת חסרון. אז זה באמת חסרון. רגע, תראה, אתה הבדל? כי יש טריק. מה מפריע לך? רגע, לא משנה, מה מפריע לך? זה אמונה. למרות שאני עושה את מה ש... למרות שבסוף... אתה עושה מה שהוא עושה. אתה לא אומר את מה שאני אומר. תקשיב, אתה אומר שנגיד זה חסר, זה אמונה. לא, כשמרביצים לך, אתה לא חושב שזה אמונה, נכון? זאת אומרת, אתה יכול עד מחר לתת לי זיסמאות מהספרים. אני במצב הזה, אני אומר שמי שמי חווה שהוא לא יודע כלום, אז הוא לא צריך לחוות דבר כזה כחיסרון. סבבה, השאלה, בוא נניח שזה נכון, שלהגיד חיסרון זה אמונה, אם לא תאמין לחיסרון, לא תזמין, נגיד. השאלה היא, מה הדרך להגיע למצב שאתה רואה דבר לא מושלם, ובצורה כזו או אחרת אתה לא רואה שהוא לא מושלם, או אתה רואה שהוא לא מושלם וזה לא חיסרון. מה, איך נפטרים מחוות החיסרון הבסיסי? כן, נגיד שלא. השאלה היא מה עושים כדי להיפטר ממנה. אתה צודק, לא, אני מסכים שהיא לא מושלם. אם אתה מבין את זה, אז אתה לא סיכר. איך להבין את זה? איך? לחקור. מה לחקור? להתחיל לחקור, מה זה הקורס, למה אני רואה את זה, מי זה אני, למה אני רואה את זה? אז אני מסכים איתך, זה חקירה אינטלקטואלית. נכון. אני מסכים איתך. בסדר. אני מסכים, זה מה שאני הסברתי כל הזמן. נכון, אבל... עד שאתה במו עיניך, תצליח לראות
לראות, כי אם אתה עדיין רואה, זה עדיין הפרדה. עד שאתה מגיע לרמת עומק מסוימת, שבו אתה תופס... עכשיו רגע, אבל בוא ניתן את התשובה לשאלה. מי אמר שסיימתי את החיפוש? אם אתה מסכים, אז זה סותר, כי מקודם אמרנו שאם אתה לא יודע כלום, אז אתה לא מאמין, אז בעצם אתה לא מאמין בכלום. ואז אין בעיה שאתה מזיז את היד, אתה לא חווה את זה כחיסרון, כי אתה לא מאמין. אני לא מסכים איתך. למה? אני אסביר לך, כשאתה אומר, אם אתה לא יודע כלום, אז נפסלת. זאת אומרת, אם אתה לא יודע כלום, אז. אם אתה לא יודע כלום, אין אחר כך אז. אם אתה לא יודע כלום, אם אתה... תקשיב, אני אומר, שאתה אומר, אם אתה לא יודע כלום, אז אין בעיה. אולי אם אתה לא יודע כלום, אז יש בעיה. מה אתה יודע מה יש אחרי שאתה לא יודע כלום? אתה אומר, אם אתה לא יודע כלום, אז משהו. מי אמר, אולי אם אתה לא יודע כלום, אז הפוך. אולי גם וגם, אולי שלושתם, אולי שניהם, אולי חצי. אני במודל הזה בעצם. לא, כי ההגדרה זה לא נכון. כי אם אתה לא יודע כלום, אז מה אתה יודע מה יודע מי שלא יודע כלום? כאילו, מה אתה מחליט לו מה קורה איתו? למה כל כך קשה לך לקבל את זה שיש אופציה שהתבוננות וחקירה מובילות לאותו מקום? אני לא שקשה לי לקבל את זה, אני מקבל את זה. אז מה הבעיה? שהתבוננות וחקירה, כי אני לא רואה שאתה בעיניי, או שמה שאתה מציג, או שמה שאני מבין את מה שאתה מציג, לא מעודד חקירה אינטלקטואלית שכלית. מעודד תרגולות אחרות, לא חקירה אינטלקטואלית, למה לא שב, הנה דף, הנה נייר, עכשיו תבדוק. לא. תלוי בהתגלות עצמה, בעצם. הוא אומר, תקשיב, אני אומר לבן אדם, ואני אומר לבן, תקשיב, כל התרגילים שאני נותן לאנשים, זה תרגילים רעיוניים. כל התרגילים, תרגולים רעיוניים, תשאל ככה, תבדוק ככה, תבדוק ככה, תשאל ככה, הכל בראש. אצלך זה שב, תנשום, שב פה, שב שם, מה הפניך אני אשב? מה אתה תחווה בזה? מה אתה תחווה? נגיד סתם, בוא ניקח את זה. רגע, אם אנחנו מסכימים על זה שזה יתבוננות. הרמונית, אם היא יושבת נגיד והיא לא עושה כלום, כן? אז מה, דברים שכים, נגיד, בא החיסרון, התחושה של החיסרון... זה לא משנה, זה מה שאני מסביר לך, זה לא משנה מה, איך אני יושב ועומד, או רוקד, מה זה משנה בכלל? אני לא מבין מה זה משנה. אני חושב שזה אחד ההבדלים אולי אמרו. רגע, הוא צודק, תמשיך. אם כבר במתודולוגיה. אתה יושב... אני רק רוצה לבדוק אם אתה מתרגל נשימות, אז אני אקח להם עולה. צריך לנשום המון בשביל לדבר. היא יושבת, דוגמה, ויש לה תחושת חוסר, כן? אתה אומר לה, תתחיל לשאול שאלות אינטלקטואליות, אתה יודע שתגיע למה שאתה אומר. אני אומר לה, ואני אגב לא אומר שזה לא טוב, גם סבבה. רגע, צריך לעשות, בסוף צריך לעבור במה שאני אומר, או שאפשר לדלג עליו? לא. אז למה שלא תגיד? אגב, לא יודע. אני לא אמרתי מה שאתה עובר. יכול להיות שהיא תצטרך, יכול להיות שכל בן אדם שלו דרך משלו. אתה לא חקרת את החקירות האינטלקטואלית או לא? אוקיי, נרשם. עכשיו. רגע, למה אתה אומר שלא עברת את החקירות? אתה קודם אמרת ששנינו מובילים לאותו התבוננות אינטלקטואלית. אתה אמרת זה לפני רגע. לא אמרתי התבוננות אינטלקטואלית. אמרת שבסוף זה התבוננות. אמרת משהו. ההבנה היא... לא שכלית. לא שכלית, היא מעבר לזה. אוקיי. חבל. לא יודע, משהו אחר. עכשיו, אני אומר, שאם היא לוקחת את אותו הדבר הזה שמפריע לה, והיא לא עושה עכשיו כלום, אבל עדיין עולה ומפריע לה, כן? הוא עדיין נמצא שם, אבל עכשיו היא רק מסתכלת על זה, מסתכלת על זה לגמרי בצורה פסיבית, כן? אבל ההסתכלות עצמה מפריעה לה, אני מסכים איתך. מה היא מגלה בעצם? אני מסכים איתך. שלא יש שם שום דבר בכלל. לא. זה מה שבסוף מגלים, שאין שם כלום. אבל יש בעיה, עוד בעיה. יש עוד בעיה. אתה מדבר על בעיות ברמת הצורות. אתה אומר, בוא נתאמר... ברמת התפיסה. שזה צורה, רגע שנייה. אני מדבר על בעיות. אתה אומר לה, יש לך עולים בך רצונות, תסתכלים בחוץ. אני מדבר על הכי, על הדבר שאתה אף פעם לא בורח ממנו. יש משהו... תדבר על זה, זה עוד יותר מבחוץ, זה עוד יותר עקיף, זה עוד יותר... לצאת את זה במונחים, לתת... אני אומר שיש משהו אחד, שלא משנה מה אתה עושה, אתה נשאר לו. שאתה יודע משהו. מסכים איתי על זה? וזאת הבעיה, איך פותרים אותה? זאת אומרת, תדע שאתה מבחוץ, תדע שאתה מבחוץ. זה לא מבחוץ, אין בחוץ, אין בחוץ. איך פותרים את בעיית הידיעה? מתבוננים והכל משתנה, והכל משתחרר בסוף. אוקיי. זה מה שקורה. בסדר. זה עוד שאלה קטנה, אגב, מתבוננים. רגע, אבל אני צריך לתת תשובה, אבל אני צריך לתת תשובה. זה לא משהו אקטיבי, אבל הוא מדבר על משהו אקטיבי, שאתה אשכרה איך ועושה בכוונה. נכון, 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 נכון. מתבוננים שם. אפילו הייתי אומר שהוא מדבר על... בכוח הזרוע, בכוח הזרוע. באלימות, באלימות, באגרסיביות אני מדבר. אתה מדבר על כוונה טוטלית, התכוונות טוטלית, אני מדבר 180 מעלות ממך, הרפאיה טוטלית. ושניהם מובילות לאותו מקום בעיני. ואני לא מסכים. אוקיי, תסכים. בוא נגיד, אנחנו יודעים שהדרך שלך מובילה אותך לחשוב שאני כמוך. כבר, מה, אוקיי, בסדר. והדרך שלו, סתם, זה הסדר. מה זה אתה כמוני? זה מה שאתה אומר, שהדרך שלנו מובילה לאותו מקום. לא,
טוב, לא משנה. בוא, עכשיו אני צריך לתת תשובה לשאלה. השאלה אומרת, לא משנה מה חווית בסוף, איך אתה יודע שסיימת? תשובה, מאוד פשוט. כדי לחפש, נגיד שאתה רוצה להבין את המציאות, למה אני חי? נגיד, למה אני חי? מי מחליט לי מה אני רוצה? מי מחליט לי מה אני אבחר? נגיד שאלות כאלה. עכשיו, כדי להגיע לתשובות לשאלות כאלה, אתה כל פעם צריך להעלות את רמת הרף של הכנות שאיתו אתה בודק את השאלה. רגע, שנייה. נגיד שיש לי שאלה, למה אני חי? אוקיי, רבי, למה אני חי? תשובה, אוקיי. עכשיו אני מעלה את הרף. אני כאילו מנסה להיות יותר כנה עם עצמי, פחות אמונות, למה אני חי? מעלה את הרף. עכשיו בעצם, מה שאני אמרתי בתרגיל, אתה תגיע לרף מסוים, שבו טכנית אתה לא יכול לשאול יותר. זה לא שאתה, אני מבחינתי נמשיך לחפש. אבל מבחינה אופרטיבית, כשאני מנסה להיות הכי כנה עם עצמי, אין לי שאלה. זאת אומרת, לכן אני לא יכול להמשיך לחפש. זה לא שאני מאמין, כי אני יודע שכל שאלה שאני אשאל, היא רק, כי אני יודע שזה בגלל שאני משקר משהו. אני אומר לעצמי, נגיד שבא לי, נגיד דוגמה שאלה, ואז אני מנסה להיות הכי אמיתי עם עצמי, ואין לי שאלה. אז מה שייך להגיד, מה אני יכול לחפש? אין אפשרות לחפש יותר. לא כי אני אומר, אולי אני עוד אשב לחפש. כי זה לא לרוחב. אני אומר, כשהבן אדם אומר... כשאין יותר שאלה. אבל למה אין שאלה? מסיבה ספציפית. אני מבין. אין אפשרות לנסח אותה, אין אפשרות להגיד אותה, אין אפשרות להגיד לפי שתרגיש כמו שקר, זה נכון. תקשיב, היה בן אדם. היה בן אדם. זה מאוד מעדד לי מוכר מה שאתה אומר כרגע, זה סופר מוכר לי. היה בן אדם. שהוא חשב שהוא טס. לטייל באיפשהו. איפה הוא חשב שהוא טס לטייל? בסין. לא, אני רציתי להביא סין בדוגמה הפוכה. טוב, לא משנה. בכל מקרה בא בן אדם, עשה טיול בעיר, פתאום הוא שומע צלילים מאיזה בית, אנשים מדברים בסינית. עכשיו, הוא לא יודע שיש שפה כזאת סינית. אז הוא אמר, רגע, פה זה בית המשוגעים? אמרו לו, למה אתה חושב שזה בית משוגעים? הוא אמר להם, מה זאת אומרת? תראה מה הם מדברים. מה, זה משוגעים? רק משוגעים מדברים ככה. כאילו, מה זה הדיבור הזה? מה? כאילו, לא הבין, אמר, לא מבין. זה כנראה שזה משוגעים. אמרו, לא, זה לא משוגעים, מדברים בשפה אחרת. אמר, לא נכון, זה משוגעים. אמרו לו, זה שאתה לא מבין את השפה, זה לא נושא משוגעים. מה אני מנסה לומר? אצל הרבה מאוד אנשים, כשמגיעים למשהו שהם לא מצליחים להסביר אותו, אומרים, זה מעל השכל, זה אי אפשר להבין. לא. שב עוד שלוש, תבוא אליי לשלושה מפגשים, אני אסביר לך את מה שמעל השכל, את הפרדוקס. אני אראה לך שזה בכלל לא פרדוקס. בסוף, יש משהו ספציפי שכשאתה חושב עליו, אתה לא יכול יותר לחשוב. אתה לא יכול טכנית. אתה לא, היא רוצה, נגיד לך, אני רוצה יותר לא לדעת כלום. אתה רוצה לא לדעת כלום? קח את כל מה שאתה יודע, תעשה תרגיל מאוד פשוט. האם אני בטוח בזה ב-100%? אתה עושה את זה, אתה מפסיק לדעת. אז אתה אומר שאתה מגיע לנקודת אי חשיבה, שאי אפשר לחשוב יותר מעבר לה, נכון? לא מעבר לה, אתה לא חושב כלום. אתה מגיע לנקודת זה, שאי אפשר לחשוב יותר כלום. לא מעבר לה, אוקיי, אתה מגיע בדיוק לנקודה. לא, טכנית אתה יכול לחשוב מעבר לה. בדיוק לנקודה. טכנית אתה יכול לחשוב מעבר לה. אתה יכול לחשוב על המישור הזה, כן? אבל לא מעבר לו, כן? באותו מישור אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה. אם אתה מבין מה אני מתכוון. אתה תסביר עוד פעם. בוא נגיד, אתה מתקדם, מגיע לסוף של שאין לך פה יותר מה לשאול, במישור הזה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול לחדור לפה יותר. לא, אז לא הסתמתי לזה. אוקיי, אז מה אתה אומר? אתה מתקדם. Okay. אתה רואה שאין שום תשובה, כן. לא שאין שאלה. אין גם שאלה? לא. אני חוויתי שם גם שאלה. אז אני מתאר את התהליך אחרת. אוקיי, אין תשובה. אוקיי. כשהגעת לסוף אתה רואה שאין תשובה, ואז אתה יוצא החוצה, אז אין שאלה. אוקיי, whatever. לא. אז, אתה לא באמת באין שאלה, כי אחר כך אתה גם שואל, עובדה שאני שואל. אבל מבחינתך אתה נתת את המקסימום. אתה אומר, אני ניסיתי להיות הכי כנה שאני יכול, וזה מה שיצא, אי אפשר להבין יותר, זהו. אולי ברגע הבא אתה תבין יותר. אין אפשר. אולי זה רק לאותו רגע, אולי עכשיו כן. לצד אחד אתה צודק, כי כל רגע אני מבין יותר. אוקיי, אז יפה, אז אנחנו לא מבינים אותו דבר, אפילו לא בערך. אני שמח שיש מישהו בעולם, לפחות אחד, שטוען שהוא מבין אותי. תוסיף, יאללה, זה כבר שלושה. והקטע הוא שהגעתי לזה בדרך, שונה משלך, איזה קטע.
רק אני אומר שאם הוא מבין אותי, אז אני אומר שהוא לא מבין אותי. השאלה אם הוא מבין את זה שאמרתי שהוא לא מבין אותי. בטח שהוא מבין, ולא מבין. טוב, מי רוצה שאלות על הנושא הזה? יש לי שאלה לגבי השכל החדש. לי שאלה יותר מעניינת. כן. מה השאלה שלי? כנראה אם אתה יודע מה אני רוצה לשאול אותך. מה... בוא נשאל מה יכול להיות שאני רוצה לשאול אותך. למה אני שואל את זה? לא. שאלה יותר עממית. שאלה יותר נפרדות. מה אכפת לך? לא, לא. בא לך הפסקה? לא. קודם אתה ישבת כאן, אמרתי לך שם שם. איך חזרת לכאן? לא חזרתי, כאילו זה... סליחה? כשבזמן הזה חזוז לשם, אתה ישבת פה, לא? אז עברת קצת לפה. לא, לא, לא. אני עכשיו חזרתי לאמצע. זה מה ששאלת, אז למה חזרת? אתה חושב שחזרתי עד הסוף. לא, לא עד הסוף, לא הגעת לסוף, לא הגעת לסוף, הגעת לאמצע. לא רציתי להסתיר. אתה דואג לאחרים, הבנתי, אוקיי. בחור, בחור רחמן. טוב, מה השאלה? רוצה להחליף? אבא שלנו, מה השאלה, דבר. השכל החדש. כן, לגבי השכל החדש. לא יודע, אין לי משהו. עד השכל החדש. זה פשוט נשמע לי... זה פשוט לפעמים נשמע לי אזוטרי כזה. מה זה אומר? שפתאום אתה מקבל כאילו איזה חסד שקורה ואתה מקבל... לא, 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 זה לא חסד. אתה בזכות רכשת את זה. שוב חסדים, אין פה חסדים. חסדים לגמילות חסדים, שוב חסדים. פה יש... אתה תעבוד, תזיע, תקבל. לא תעבוד, לא תזיע, לא תקבל. אין חסדים, אין מתנת חינם. אתה צובר, אתה מנסה, ופתאום אתה מגיע ל-100%. איך זה קורה פתאום? אני מסביר לך. כן. אתה אומר, אם יש לי כמות אינסופית, באיזה שלב הוחלט שהגעתי לאיזו... טוב, טוב, סיימת, סיימת את האינסוף. אומר שנגיד, נגיד אתה צריך לאסוף אינסוף יחידות. אתה אומר, באיזה שלב, טוב, טוב, סיימת את האינסוף. איך אני סיימת אינסוף? אני מסביר לך, אם אתה הולך ככה, אף פעם לא סיימת את האינסוף. מבחינתי בדרכים הרוחניות אתה הולך ככה, כי אתה גם מחליף צורות, צורה כזאת, אתה אף פעם לא סיימת, אתה אף פעם לא 100%. אני מדבר שאתה הולך ככה, פנימה, זה בצורה של משפך. שהגעת לקצה, אתה ב-100%. אתה יודע את התשובה? אין סוף ככה, יש סוף ככה. אין סוף זמן ומקום, והמהות שלהם היא אחת. אם אתה חוקר צורות בתוך זמן ומקום, אתה יכול להמשיך לחקור, עד אין סוף לא תגיע לסוף. אבל אם אתה חוקר את המהות של הדברים, אז בסוף יש אחד. מי אמר שיש אחד? מה הוא אחד? מה זה? תבדוק, אבל אתה רק תשוע. זה לא אין סוף, יש סוף. כן, אבל אני מדבר מבחינת הדיוק, אמרת לדייק יותר ויותר עד אחד חלקי אינסוף. לא, אני התכוון... לא, הדיוק הכוונה לעומק. כאילו שכבות. לארץ כזה, כאילו אני יותר מדייק, אני יותר מדויק, יותר מדויק. אני בטוח, אני לא בטוח, אני בטוח, אני לא בטוח. איך אינסוף שכבות ככה? לא, יש סוף. אין סוף. אוקיי. יש סוף. אני מאחל לכולם... שיבינו את מה שאני אומר. למה יצא להם מזה? שאחר כך כשהם ילמדו ליקוטי מוהר"ן, הם יבינו מה כתוב. זה מספיק טוב, האמת. עכשיו הבנתי מה הוא רוצה להגיד. רבי נחמן אמר, עכשיו בהתבודדות, עד שתגלה את מחויב המציאות. ואם תגלה מה מחויב המציאות, כשתגיע למחויב המציאות, מה זה מחויב המציאות? הראשון שאי אפשר להפוך אותו הוא המחויב, ואם תגלה מחויב המציאות, זה יגרום לך להיות מחויב המציאות. אגב, למה אתה קורא התבודדות? אני לא בא כל כך מהעולם הזה של... התבודדות זה מילה. שיש לה... לא. אתה אומר. עוד איזה מילה, שאצל הדתי יש הרבה מאוד משהו. סתם, התבודדות זה סתם מילה. התבודדות בכוונה, במשמעות שלי, התבודדות זה גרוע כמו מדיטציה. כי חבל לתת לזה מילים. אני אומר, רבי נחמן קרא, התבודדות פירושו שב לבד. התבודדות בטקסט המקורי, פירושו לך בלילה, לשדה, שדה גם צריך להיות בלילה, וגם צריך להיות שבשדה שאתה הולך אליו, שלא היו שם אנשים גם לא במשך היום. שואלים מה? שואלים? שואלים, הוא אפשר. אם עברו שם אנשים, רבי נחמן אומר, אם במשך היום עברו שם אנשים, זה יכול לבלבל אותך. השאירו שם. כי אנשים חשבו שם על משהו, כי זה לא 100% טוב. ואם הלכת וישבת... למרות שגם שואלים זה לא טוב. צריך ללכת לשום מקום, לשבת שם וזהו. מצד שני רבי נחמן אמר, אני הלכתי לשדה בשלוש לפנות בוקר, בגשר. אבל עברו שם אנשים בטוח כל מה לעשות? בכל מקום עברו אנשים. נכון, נו. אפילו אני עברתי שם. בלילה כל השנייה. רבי נחמן אמר מצד שני, אתה רוצה להתבודד. רבי נחמן אמר, אתם יודעים מתי לי? יש התבודדות. אמר, כשאני נמצא איתכם, תוך נדבר, אני באמצע התבודדות. אמר, אתה יכול, והוא אמר לאחרים, אתה יכול לשים את
אתה יכול לעשות, גם שאתה בישתה ישן, תחסה את הראש עם הסמיכה, אתה יודע, אז זה גם היה הכפפה. כמה סוג של ניתוק, מה? אה? אז זה גם היה הכפפה קצת. אבל מה הקטע של זה? הרבה יותר גרוע מקצת. לא משנה, אני מדבר על תהליך של התבוננות ספציפית. אוקיי, מה... האם אפשר להתבונן בלי המתבונן? לא הבנתי מה שאלת. האם אפשר להתבונן בלי המתבונן? אם אני איזר אחד ואין נבדל ביני לזה, אז אין מתבונן באמת. נכון, יש רק התבוננות. אז יש פעולה מסוימת? האם אפשר שלא תהיה התבוננות? כן. אפשר שלא יהיה מתבונן. אמרת, יש רק התבוננות. נכון. לא משנה, מה אתה רוצה בעצם? אני לא רוצה פעולה. לא אכפת לי אם יש התבוננות, אין התבוננות. אבל תרגיל ספציפי. כל מחשבה שעובר אותך בראש, האם אני בטוח בזה ב-100%? ואם אתה מסוגל לשאול את השאלה, אני כבר אחסוך לך. אם אתה מסוגל לשאול את השאלה אם אתה בטוח או לא, זה אומר שאתה לא בטוח ב-100%. ואתה צריך עם החרב הזאת, כל מי שמתקרב, כאילו כמו חרב כזאת, שכל מחשבה שמגיעה היא משמידה אותה. עכשיו אתה יודע, כאילו אנחנו... אני יודע שהתרגול הזה, עכשיו תסלח לי שאני אגיד לך את הבלעדיות, כן? אבל מורי זן, לימדו אותו לפני אלפי אלפי שנים למשל, הם היו נופלים, שאלה שנקראת כהן. מה זה כהן? זה שאלה שאין עליה תשובה הגיונית. וכל פעם שאמרו... אני לא מסכים איתך. אל תסכים, רגע, תן לדבר. כן, אוקיי. כל פעם שה... כל פעם שה... שאומר שאין תשובה הגיונית. התלמיד, כל פעם שהתלמיד היה בא עם איזושהי תשובה, המורה היה יודע אם הוא המציא לו עכשיו איזושהי תשובה יפה, או שהוא חווה את מה שהוא רצה שהוא יחווה. למשל, זה הסיפור, שאלת כהן, מי המערך של התודעה שלך? ומה הכוונה? אוקיי? כל הזמן באים אורחים, ברצון כזה, בתשוקה הזו, בא לך לגרד פה, בא לך לאכול, זה אורחים, נקרא לזה אורחים שבאים ואורחים כל הזמן, אבל מי המערך? בסדר. אוקיי? ותחקור את זה. וכשבן אדם היה חוקר את זה עד הסוף, מגיע לאותה חקירה כמו שאתה אומר. אני לא מסכים. עם איזה תשובה אתה יכול להביא לזה? לא, השאלה עצמה היא לא פרדוקס. אני אתן לך את התשובה. תשובה, תשובה, יש ישות חיצונית. זה לא תשובה. אני צריך לגלות את זה, לא להמציא משהו. כן, סבבה. סבבה. אבל זה לא הגיוני, זה לא פרדוקסלי. אני מדבר על שאלה אחרת. אוקיי, יש גם ש... זה כן פרדוקסלי בחוויה, אם אתה חוקר את זה, כל הזמן שואל, רגע, אבל מי המערך של זה? אבל הנה, זה הגיע, אבל מי המערך של זה? ומי המערך של זה? אבל יש פה חוויה, אז מי המערך שלה? כל הזמן הולך אחורה, אחורה. תשובה, יש כנראה מערך אחד שמערך את הכל. אבל זה, מי הוא? אני רוצה שתראה לי מי הוא. אל תגיד לי. אפשר לראות. אז יש פרדוקס. למה פרדוקס? למה פרדוקס? אתה אומר אי אפשר לראות. נכון, למה זה פרדוקס? כי הפרדוקס הוא שאי אפשר לראות, ועדיין יש. למה זה פרדוקס שאי אפשר לראות אותו? טוב. אתה יכול להראות לי? אמרתי לך, אי אפשר לראות אותו, והוא עושה הכל. אבל אפשר לראות אותו. אפשר לראות אותו? כן. אז אין פרדוקס. אפשר להבין. טוב. עכשיו, no. יש גם שאלות שהן סתם פרדוקס, כן? נגיד סתם, שור עובר דרך דלת, כל הגוף עובר, רק הזנב לא, לא עובר. No. איך זה? עבר הוא לא עבר. מי אמר שזה נכון? עזוב מי אמר שזה נכון, זאת השאלה. אני אמר לו, מה זה שונה מללכת לבית משוגעים? אתה משוגעים אתה לא מבין. הרעיון הוא להביא את עצמך לקצה השכל, כמו שאתה אומר. זה לא קצה השכל, זה לא קצה השכל. אתה רוצה קצה השכל, בית משוגעים שבוע נסה להבין אותו. אתה מתעקש, גם זה יכול לעבוד אגב. וגם זה לא יעבוד אגב. אוקיי, בסדר, זה לא יעבוד אגב. אתה חייב את הבלעדיות, השאלה היא מה הטריפ שלך? אני אענה לך, אני אענה לך, קודם כל, זה יוצר לי המון נושא שיחה. אני יודע, זה כיף, זה גם כאילו, זה כיף, אני מסכים איתך, זה כיף. נכון. אוקיי. מה החיסרון בבלעדיות? יש גם חסרונות. שיש אנשים שלא אוהבים גישות כאלה. נכון. הם רואים בזה יהירות ושחצנות. נכון, דרך אגב, למה אלוהים יש רק אחד? למה הוא צריך לקחת בלעדיות על להיות הורי? מה, אי אפשר שניים, שלושה? למה אלוהים יש רק אחד? מי אמש יש רק אחד? הם חושבים שיש רק אחד. מי זה הם? מי שמחפש חושב שבסוף יש אלוהים אחד. הוא לא חושב ששלושה, הוא חושב שרק. טוב, אני אסביר. לי, עוד פעם אני מסביר עוד פעם. אני, שאני אומר רק אני, אך ורק אני, גם רק אני. אני לא מדבר על זה. לא זה, לא זה הרק. הרק זה על הדרך, על התפיסה. אין לי שום בלעדיות. מבחינתי, מי שיישם את זה, יגיע לזה, וזה לא קשור ספציפית אליי. זה לא עניין פרסונלי. תגיד על הדרך שלי מעולה, על דרכים אחרות, אני פשוט לא יודע. אבל למה ש... אז אני אתן לך את התשובה. על דרכים אחרות, אני לא יודע. אני לא יודע. אני מדבר על הדרך שלי, וזה כן יפה. אני מלמד מדיטציה, אני יודע... אבל איך אני יודע על הדרך שלי? אולי אני רק חושב שהיא עובדת והיא לא עובדת. גם על הדרך שלי אני לא יודע. כולה אני משוגע ואני חושב שהיא עובדת והיא לא עובדת. הוביל אותך לשם. אבל אולי אני רק מדמיין שאני שם. אתה
אתה מדמיין שאתה שם? אם אתה מגיע למקום שאתה מדמיין, אז עוד לא הגעת. מבחינתי, אם אני מתאים, אם אני חושב אולי אתה הבנת, זה כמו לחשוב אולי אני לא הבנתי. לא, השאלה אם הגעת למקום שאין בו דמיון. אם הגעת למקום שאין בו דמיון, אז אין אפשרות שתדמיין שהגעת לשם. תראו, ואתה מדבר איתי בצורה, אתה אומר במוחלט, אתה אומר, אם אתה הולך לאמת אבסולוטית, אז איך מתוך האמת אבסולוטית אני יכול להגיד, הוא לא יודע ואני כן? אתה בעצם שואל שאלה. אם אני מנסה להיות כנה ב-100% עם עצמי, אז מהצד שבאמת אבסולוטית אי אפשר לדעת שום דבר בוודאות, אז איך אני יכול, וגם זה לא נכון, אבל איך אני יכול לדעת ולהגיד שאני כן והוא לא? אתה בטוח בזה ב-100%? בוודאות. זה מה שאני לא אגיד, סליחה. אני לא יכול להגיד שיש פה קיר, אולי לא. מה זה אולי לא? אבל יש פה קיר, אני רואה פה קיר, למה שנגיד שלא? אתה לא מדבר על מה שיש. אני רואה מורה שמסביר משהו, אני רואה מורה שלוקח דבר הגיוני, והוא קורא לו לא הגיוני. מה זה אומר לי שהמורה? זה הוא קוקו, כי אם הוא לוקח משהו שהוא הגיוני, והוא אומר שהוא לא הגיוני, אז או שהוא שקרן, או שהוא משוגע. אז למה אני צריך להגיד, אולי הוא הבין? למה שאני תחמול לי, למה שאני אעשה איתו את החסד הזה? למה? למה? חסד עם אף אחד, מצידי תגיד מה שאתה רוצה. לא, אבל למה שאני אעשה, למה שאני... להסביר לך, אתה רצית את השיחה הזאת, לא אני. לא, אנחנו... אם סבבה עם זה. גם אני רוצה להגיד את השיחה הזאת. הנה, הוא רוצה. לא, עזוב את זה, עזוב, אתה רוצה... אני מנסה להבין למה אני אומר לך. אם אני אלך לרף העליון של האמת, אז מבחינתי אני לא יודע כלום. יכול להיות שגם היא יודעת, יכול להיות שהוא יודע, יכול להיות שאם אתה תשחק בפלאפון מספיק זמן, זה הביא אותך להערה, יכול להיות הרבה דברים. אולי כן, אולי אם תצליח לפרוץ את כל הפלאפונים בעולם, זה יהיה סך הבינגו אותה זה. אוקיי. אין לזה, אין לזה סוף. בוא נלך לרף הזה, בוא נלך לרף סביר, אוקיי? מי החליט מה סביר? סביר שאתה יודע שאתה, הדרך שלך היא טובה ואתה מלמד אותה, אוקיי? לא. אז איך אתה יודע שהדרך שלך היא טובה ואתה מלמד אותה? לא, זה לא שאני יודע שהיא טובה, אני יודע שרק היא טובה. איך אתה יודע שרק היא טובה? כי יש דלת אחת. מה לעשות שבשער של דלת יש כניסה אחת? אפשר להגיע מהרבה דרכים. אני לא מתווכח על הדרכים להגיע לדלת. אני מסכים, אמרתי בהתחלת השיחה שלנו שאני מסכים שכל הדרכים מובילות לדרך שלי. לדלת. אני מסכים. עד הדלת. עד הדלת, אבל עושה צריך להיכנס בדלת. אז אומר לך, תקשיב, אני השומר בדלת, בוא תיכנס. ואיך אתה יודע שאין דלתות אחרות? כי אני בדקתי את כל הדלתות ולא נכנסתי. אבל עכשיו אתה סתם ממציא. למה? כי מה, מתי בדקת דלתות אחרות? במשך השנים האחרונות. אז לא בדקת, אז לא. למה? רגע, בוא נדבר על זה עכשיו. מה בדקת? וגם אני גם רוצה לתת לו תשובה. אוקיי, מה בדקת? הוא החוכמולוג הזה, שהוא הרי חוכמולוג. למה חוכמולוג? תכף נראה למה. אני רוצה לחדד משהו. הוא אומר לי שאני אמרתי שאני בדקתי את כל הדרכים בעולם ושום דרך לא עובדת חוץ מהדרך שלי. זאת אומרת, איך יכול להיות? הוא שאל לי קושיה, הוא אומר לי, אבל לפני שאני הכרתי אותו, אני לא ידעתי שיש שיטה כזאת שקוראים לה אדווייתא ודנטא. והנה, אני גילה, זאת אומרת שאתה לא למדת אדווייתא ודנטא. אסביר משהו, כשאני, יש מלא דרכים שלא למדתי. אז לא אמרו שלמדת. אני אסביר, שאני אומר שבדקתי את כל הדרכים, לא הכוונה שעברתי אחד אחד בכדור הארץ, שאלתי אותו, תגיד לי, מה הדרך שלך? בוא נבדוק, לא הכוונה. הכוונה היא שאין אופציה אחת לחשוב עליה שלא חשבתי עליה. מבחינת האופציות... אבל אני אמרתי שהדרכים מחשבתיות. יש דרכים שהם לא מחשבתיות. אין אופציה רגשית, שכלית, רצונית, תרגולית. זה שלא עברתי אותה. שלא הלכת בעד הסוף. שלא הלכת בעד הסוף. שלא הלכתי עד הסוף וראיתי שהיא לא עובדת, חוץ מבסוף התבוננות שכלית. ואיך אתה יודע שברגע שהחלטת שזה הסוף והיא לא עובדת, איך ידעת שזה הסוף? עוד פעם? אמרת שהלכת בכל הדרכים האלה, וכשהגעת לסוף שלהם, ראית שהם לא עובדו. אני לא הגעתי לסוף. הגעת לסוף, אז לא הגעת לסוף. רגע, רגע, לא, אנחנו נדייק עוד פעם, משהו. בוא נדייק. אבל עזוב, נו, יש לזה טעם. אז אני אדייק את מה שאתה רצית שאני... אתה מצאת סקירה במה שאני אומר. אתה אומר, אם זה עד הסוף, אז איך זה? אני אתן את התשובה. התשובה היא, שאני הלכתי בכל הדרכים בעולם, אני לא צריך את הטלפון, לא אמרתי שלמדתי אצל כולם, מה אכפת לי מהם בכלל? הכוונה היא, בדקתי את כל אופציות, כל הזוויות. מה זה נקרא בדקתי? ברמה החווייתית, הייתי, ביקרתי, גרתי שם. הלכת בהם עד הסוף? מה? הלכת בהם עד הסוף? כן. איך אתה יודע? כי, מה זאת אומרת? אני אגיד לך... איך אתה יודע שהלכת עד הסוף שלהם ושלא היה... אני אענה לך. לא, הלכתי עד הסוף, הם עבדו לי אפילו. איך אתה יודע שהגעת לסוף אבל שלהם? והם עבדו לי בסוף. אבל איך אתה יודע שהגעת לסוף שלהם? כי בסוף, הנה, הסברתי קודם. אבל איך אתה יודע, אולי אני עוזרות עוד יותר טוב, אם היית ממשיך. על זה עניתי קודם. עזוב אותך, נו. למה עזוב אותך? למה עזוב אותך? אני רוצה להסביר לי, איך אתה יודע שהגעת לסוף של הדרכים האלה? אז אני רוצה להסביר, כשאני מדבר... תגיד, אמרת שתרגלת מדיטציה, ישבתי, רציתי... לא רק זה, עזוב אותי מלתרגל. לא הצלחתי להרפות מ... כשאני מדבר שהייתי בדרך רוחנית,
לא הכוונה שתרגלתי רק. תרגול, יש מספיק מתרגלים. אוקיי. הכוונה שהייתי שם בחוויה שלי, ברמה חברה ושסן גידה. הייתי שם 100%. אוקיי. עכשיו, רגע, שנייה, מה זה אומר? שכל הזוויות האפשריות, אני הצופה, אני המתבונן, צופים בי, אני צופה בו, הוא מעווה אותי, אני מעווה אותו, הוא חושב עליו, אני חושב עליו, שאני חושב אחד על השני, כל הזמן. לא אין סוף, יש סוף. יש סוף, ואני הייתי שם, אכלתי במסעדה הזאת, זה לא מבחוץ שמעתי את התפריט, אני ישבתי, אכלתי, ולא סבעתי. והגעתי לסוף של כל הדרכים, ובסוף של כל הדרכים, יש לכל הדרכים את אותו סוף, לכל הדרכים יש את אותו סוף. אם יש להם את אותו סוף, אז היו צריכים להביא אותך לאותו מקום, כולם. נכון, והם הביאו אותי בסוף לאותו מקום. כל הדרכים יש להם סוף אחד. בסוף, כל הדרכים דחפו אותי לדלת מאוד ספציפית, שבה יש דרכים... אתה אומר שהדרך שלך זה הדלת האחרונה, בסדר. זה מה שאמרתי גם קודם. אני לא אדבר ככה, אתה יודע מה זה. זה לא נקרא, אז אתה עושה משחקים אינטלקטואליים. למה? כי זה שטויות, נו מה, אז עכשיו אתה עושה את הדלת שלך כדרך חדשה שחייבים להגיע אליה, בסדר? אני אמרתי את זה כל הזמן. אבל אתה לא יודע את זה, כי יכול להיות ש... אני אומר לזה מה שבדקתי. אבל מה זה בדקת? שים אותי בפוליגרף, אני משוכנע שזה נכון. שנייה, אז לא משוכנע, ישבת במדיטציה, כן? אני אומר שמדיטציה מתחילה כשאתה לא רוצה שום דבר. אתה הגעת למקום שאתה לא רוצה שום דבר במדיטציה? אמרת קודם שלא. אז אני מתקן את עצמי, כן. אוקיי, אז תקן את עצמי. אבל עשית, אבל אני באמצעות מדיטציה הגעתי למקום שאני לא רוצה שום דבר. אבל זה היה רק אחרי שבדקתי את התרגילים הספציפיים שאני מדבר עליהם. אז אולי הכל בסוף מוביל למדיטציה? גם אחרי שבדקתי... אני מסכים איתך, הכל, הדרך האולטימטיבית היא מדיטציה. אני מורה למדיטציה. אני רק מסביר, במדיטציה, כדי שהיא תעבוד לך, אתה צריך לעשות דבר ספציפי. אוקיי, אז אני אומר שאפשר גם בלי הדבר הספציפי. סבבה. אוקיי, יאללה, עוד שאלות. בסדר, למה להתווכח? למה אתה להתווכח? לא חייב לדעת, נכון. זה המקום של פעם. בסדר, אם הגענו לגייס. רגע, אפשר לשאול שאלה קטנה? כן. לא, עכשיו, טוב. נו? למה זה חשוב לך? למה זה חשוב לי מה? עכשיו אגיד לך שזה לא חשוב. מה? יוסף, זה גם חשוב, גם לא חשוב. לא, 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 לא. למה זה חשוב? מה זה כיף? למה זה חשוב? מה שקורה פה? זה שזה כיף, זה סבבה, אבל זה אז בוא נרקוד, למה אנחנו נרקוד? בוא נרקוד. אני שואל... לרקוד זה כיף אחר, וזה כיף אחר. אני שואל, אני שואל מצד השכל לפחות, מצד ההיגיון. למה אתה שואל, למה זה חשוב לך? שהוא יתנסה מה שהוא רוצה, מה זה משנה? אפשר לתת את זה לדגדג אותו קצת, אם מרגיש תמודה קטנה בקנה. זה לא חשוב. כמו הילדים הקטנים האלה שבאים ועוקצים את... למה לא, למה לא? אני יותר גרוע מזה, אני לא עוקץ ככה, אני עוקץ בגדול עם כל הלב, עד לסוף. מסובב ומחותף על הצדדים. לא, זה לא באמת חשוב לי, כי אין סך הכל אני עושה את זה בשביל הפן שלי, ואם שאני מחפש שם איזשהו היגיון או אידיאולוגיה או לוגיקה, אז ההיגיון הוא שאני יודע שהמדיטציה היא דרך מעולה, וקצת חורה לי שהוא אומר שמדיטציה זה רעל וסמים ורק הדרך שלי טובה. ויש אנשים שיכולו ליהנות מהדרך של המדיטציה, ויכול להיות שיאמינו לו וינטשו את זה, ולא בטוח שהם גם ילכו בדרך שלו, אלא פשוט יתייאשו. וזהו, אבל זה לא הסיבה, הסיבה באמת שפשוט כיף לי. אתה חושב שהם יכולים להתייאש? הם בסוף ימשיכו להתחוף אותם לחפש. נכון, זה הדרך, יעביר אותם עוד סבל, לא יודע. אתה צודק, שמאבד מסוים, אני עושה פשע. כי אותם אנשים, אם הם יושבים בתרגל מדיטציה, יכול להיות שהם הוא מהר יותר מגיעים למפגשים שלי. ובגלל שהם לא מתרגלים מדיטציה, אז עכשיו עד שהם יגיעו למפגש, ייקח עוד 50 שנה. אתה צודק. יש לך מזל שאתה חמוד. יש לך מזל שאין לי מזל.